מה קורה חברים? כאן ינון והיום אנחנו משחקים פינג פונג נגד חבר שלי. קודם המצלמה תהיה עליי ואז עליו, ואנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! לא, נקודה לך. 1-0 לי? כן. קדימה. לא, בלי... טוב, יאללה, עם נקודות. ואל תשכחו לשים את הקוד שלי בפורטנייט YDG ולהירשם לערוץ. YDG, בפורטנייט. לא, נראה לי התרגלת על חוקרים של אדם ובן. מה? של בן. לא התרגלתי לחוקים שלו. וואו. אוקיי. זה רק חימום, זה לא נקודות ממש, הוא לא משחק את הרציני. אני לא משחק ממש את הרציני. עוד מעט נשחק שנינו את הרציני. עוד מעט. וכמו שאתם יודעים, אני משחק עם כדור 2 כוכבים. יש לי כדור 3 כוכבים? גם לי. כן, למי אין? יש לי מלא 6 כוכבים. שכחתי לומר לכם, אני עושה הגרלה על הכרטיסים להופעה של סייקניק, שיהיו בקרוב. הגרלה תיפתח ביום רביעי. למה נגעתי? לא, מה זה? לא נגעתי. תגיבו בתגובות אם נגעתי עכשיו. עושה שנגעתי למדובר הזה. עמית, התרגלת לחוקים שלו. לא. דפקתי על הטאבלט. על המצלמה. דפקתי על המצלמה עכשיו. טוב. האמת היא שאני עורכת לי כמו 0-1. וואו. תקשיב לי. יואו, יפה. עכשיו אני הולך לראות לכם פיצוצים. אם אתם שואלים איך לעשות פיצוצים, בום. שתינו הולכים לעשות עכשיו פיצוצים, תסתכלו. מה זה? אני גם אעצור פיצוצים וגם אעשה פיצוצים. ינון, אבל מותר הפעם לשים יד על השולחן, כי זה יותר קל ככה. יש. אוקיי. עכשיו הוא עושה לי נקודה, עכשיו תורי לעצור. לא יודע. כפי שאתם יודעים, תכתבו לי גם בתגובות, אם אתם יכולים, תכתבו לי מי בא למופע של סייקניק. אני גם בא, אולי... עמית, אולי להזמין גם לך כרטיסים, זה באחד תות חולון. זה קרוב, זה בחולון. לא בא לי. זה ליד שחר. לא בא לי. זה גם ליד סבתא שלי. וואו! איזה נקודה. איזה נקודה דפקתי עכשיו. עכשיו אנחנו נעביר את המצלמה לחבר שלי. מיד. אחרי הנקודה. בסדר, אחרי הנקודה. היה נט. טוב, אחרי הנקודה. עכשיו בוא נעשה עוד נקודה מטורפת ואז. עכשיו בזהירות נעביר את המצלמה אליך. אוקיי. ובינתיים שאני מעביר את המצלמה, אני רוצה לספר לכם שאני עושה הגרלה על מחבט פינג פונג של רועי פינג פונג. רואים טוב? עמית רואים טוב? כן. אוקיי, נעשה ככה. די בטוח שילך טוב. עמית, עכשיו תורך לדבר, הצופים. טוב, אז אני אמשיך לכם מכאן. אני לא יודע איך מדברים. ואני אומר לכם, לי אין ערוץ. זה פשוט להירשם לערוץ שלי ואתם בתוך הגרלות מטורפות. מי שנרשם ועושה לייב בהמון, הוא רשמית בהגרלה. ואני הולך לראות מי זה ואני הולך לדבר איתו בטלפון, כי אני יודע מה מספר טלפון של כל מי שרשום אליי לערוץ. הוא כותב לך בתגובות. לא, הוא לא כותב לי בתגובות, אני רואה על... אם הוא רואה מטלוויזיה, אז
לא, בטלוויזיה זה לא הגיוני. אני יכול לראות את המספר. אם הוא מטלוויזיה זה בלתי אפשרי לראות. אבל יש, נגעת. אם יש לו טלפון, אז אני יכול לראות את המספר טלפון שלו. ואני פשוט יכול להתקשר אליו. ולתקשר. ומקום ראשון הולך לזכות... רגע, שנייה, אני אצא תבוא. רגע. מקום ראשון הולך לזכות באייפד. מקום שני באייפון 16 פרו מקס. ומקום שלישי במכונת פופקורן. שיהיה לכם יום אפילו יותר טוב. לא, בטעות זה נפל. המצלמה שלי פשוט לא הקשיבה ממש. אני לא עושה את זה שוב פעם. זה פשוט היה פשוט. אנחנו לא מרידים יותר את השולחן. למה אני לא גאה? כי אתה כרגע מוותר. גם אני מוותר כרגע, זה לא הכי טוב. עכשיו... וואו! רגע, אני שוב פעם עוצר את הוולוג, ואני אומר לכם, כדאי לכם להירשם לערוץ, זה שווה. עוד מעט אחרי שנסיים את הפינג פונג, אני מראה לכם קצת דברים. לא, וואלה, אני לא אראה לכם, אני אעשה את זה בוולוג. אני אעשה ולוג אחר. עכשיו אנחנו משחקים ברמה קיצונית. לא, עדיין לא אתה הכי טוב. מה? ינון, הגזמת כבר? לא. עכשיו הכי טוב. לא. לא התחממנו. עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה הכי טוב. התחממנו מספיק. אם אתם רוצים שאני אעשה, סרטוני שורט שאחו כדורגל שלי, אז אני אבקש מהצלם הראשי שלי, מתן. לא, מתן זה עורך הקודם. אז אני אבקש ממשה שיעשה לי את זה. ובינתיים משה מצלם את הסרטון הזה. אני אקדם עכשיו. משה, תגיד, בן כמה אתה? מה? 12? טוב. אתם מכירים את עמית, הוא היה אצלי כבר בסרטון של פורט. בכמה? כמה? אתם מכירים גם את בן. שהיה איתי בסרטון של פורטנייט. ואת אדם, לא עשיתי איתו אף פעם סרטון. גם אתם מכירים את בן דוד שלי לביא. עשינו נראה לי עשיתי איתו הכי הרבה סרטונים בערוץ הזה. ולמי שלא יודע, פתחתי עוד ערוץ. פתחתי עוד 2 ערוצים. לאחד קוראים ינון עם הפסיק, ולאחד קוראים ינון סטארס, ולאחד קוראים ערוץ האגדי שלי, שאני כבר מפסיק לעלות בסרטונים. אם אתם רוצים שהסרטון הזה, אם יש בסרטון הזה, מה מטרת לייקים? 500. לא. 1,500 לייקים, ואני עושה ולוג המתיחה הכי קיצונית לחבר שלי אדם. עמי, אתה יודע, אולי אם אני חושב על זה, זה ב1 באפריל. זה כי זה יום המתיחות, אז נמתח את אדם. נתכנן את זה. אני, אתה ובן. בן לא, כי הוא יגלה לאדם. טוב, אני ואתה. חברים טובים. אז אני עכשיו מחליפים. באוויר.
עכשיו רק רציתי לומר שב1 באפריל אני הולך לעלות סרטון מטורף שאני מחכה לו ממש. 1 באפריל. אם אתם לא יודעים, זה עוד פחות מחודשיים. ואם אתם מתחפשים לדמות 4-5-6 ממשחקי הדיונון, אז תכתבו, אני מתחפש לדמות 4-5-6 ממשחקי הדיונון, שנה הבאה אני מתחפש לפלייר 230, טאנוס. המלט עם טאנוס. טאנוס הוא השחקן במשחק הדיונון שעשה הכי הרבה שטויות. והוא גם אהב להרביץ. לא יודע. כמה, אבל פשוט אהב להרביץ. הוא גם מת בשירותים. למה? מי הולך בכל בשירותים? אתה יודע? אני אישית לא יכולה לשחק הדיונון. אני אישית לא, רק שאלתי אם אתה מרביץ לאנשים בשירותים. ממש לא. לא? משה, תסדר כבר את המצלמה. יופי, משה, אתה אחלה גבר. הנה מקום ראשון בכיתה. זה שאתם רואים. אתם רואים, אני מקום ראשון בכיתה. אני הייתי, עמית, כמה פעמים הייתי בליגה? לא יודע. 5 פעמים. אני גם זכיתי את 5 פעמים האלה ב5 גביעים ו5 מדליות. בפינג פונג אני... תסתכלו, רגע עמית, לפני שאתה מתחיל, אני מראה להם איך עושים אחיזה. חלק 2. תסתכלו, זה אחיזה של פינג פונג. מי שמחזיק ככה למשל, זה לא אחיזה. זה החזקה טובה. גם ככה זה לא פינג, זה לא. רק ככה. רק ככה צריך לשחק. ככה זה יותר קל, אבל שאתם בליגה אמיתית, תשחקו ככה. ככה זה הרבה יותר קל. ככה זה ממש קל. פשוט לעשות בקן. פורן. הנה, תסתכלו שנייה. למשל הפורן, אני אלמד אתכם איך עושים. אם אתם חדשים פה, תעשו ככה. ובקן, ככה. ואתם יודעים, יש ילדה בכיתה שיש לה אח שקוראים לו טל, ויש לו ערוץ שקוראים לו טל באנגלית, ותרשמו אליו. לפני רגע היה שם את הזה שלו. היה כתוב טל. ינון, אח של מי? סללה. הוא יוטיובר, אני רשום לו. עכשיו הוא עולה בערוץ שלו חלק 2. אתם חייבים לראות אותו. אתם ממש תתעניינו ביוטיובר הזה, כי רק ללחוץ ככה גם על הערוץ שלי וגם על שלו, זה יעזור. ותרשמו גם ליוטיובר שהוא חבר שלי, קוראים לו אלון רזלי באנגלית. תכתבו אלון רזלי באנגלית ותרשמו אליו גם. למרות שאין לו סרטונים, עדיין תכבדו את זה, תרשמו אליו לערוץ. יש לו ממש עוד כמה ימים יום הולדת. יש לו עוד כמה ימים יום הולדת, והוא ממש רוצה להגיע ל100,000 מנויים, ואתם יודעים מה צריך לעשות. להירשם כמנוי. לערוץ של אלון רזלי באנגלית. אתם לא צריכים לכתוב אלון רזלי באנגלית. תכתבו רק את השם אלון רזלי באנגלית. בלי באנגלית הזה בעברית. אז לא. רק לכתוב אלון רזלי בשפה האנגלית. יש קישור בסרטון להירשם אליו, אז תירשמו. ואנחנו... עמית, עכשיו בואו נתחיל את המשחק המטורף. אנחנו מתחילים להתרוצץ ולשחק את המשחק הטוב בעוד 5, 4, 3, 2, 1. המשחק הכי טוב שהיה לנו אי פעם הולך להיות עכשיו. איך אתה יודע את זה? מחכה לנו עכשיו. אם אתם רוצים לקנות את המוצרים שלי, תקנו את החולצה של YDG, הקוד שלי בפורטנייט. זו חולצה ממש יפה. ינון, במקום לדבר, תתרכז. להתחפש אליי בפורים. אם יש לכם שיער שחור כמו שלי,
אז לא. אז כן, כאילו, אז זה בסדר. ואם אתם רוצים להתחפש אליי, זה ממש יעזור לי. ואני רוצה כמה שיותר תמונות. מי שיתחפש אליי, אז אני אבקש מאינדגיים. אינדגיים הוא חבר שלי, תדעו. כל היוטיוברים שאתם רק רוצים לפגוש, הם חברים שלי. יש לי מספר טלפון שלהם. אני אומר לכם את זה בוולוג הבא. כדאי לכם להירשם. מי שלא יירשם, לא ידע מה המספר טלפון שלהם. אני אומר רק מספר אחד. האם היוטיובר שאתם אוהבים הוא מאסטר אוהד? המספר של מאסטר אוהד זה 055-240-329-16. כדאי לכם להתקשר. גם אני אהיה בשיחה, כאילו הוא חבר שלי. מה נראה לכם, שחברים לא אמיתיים? לא, זה לא החוקים של אדו ובן. נכון, זה לא החוקים שלהם. אין, בוא. באתי לחפות. לא נורא. עמית! מה? פגע לך בראש. עמית, מה זה? אתם חייבים לראות איך הוא מגיש. זה היה בשורה, וינון. תקלו, איך הוא עושה? הוא עושה ככה. לא, אני עשיתי כך. הנה, פה. ככה אתה עושה. שזה יגיע ל-19 דקות ונסיים את הסרטון ונשחק רק שנינו. בינתיים אנחנו על 17 דקות. עמית, מה זה היה רגע? זה לא החוקים של אדם ובן, אני מזכיר. אני יודע. זה החוקים שלנו. עמית עם החרז. מה? תרשמו לי בתגובות מה זה? מה זה הגשה הזאת? מישהו כמוהו די, לא, די. מה? די, תשחק כבר נורמלי. מישהו כמוהו עושה את זה? עופרי עושה את זה. הוא לא. הוא כן. חוץ מהעדה מעצבן עופרי. זאת אחד... לא רוצה לומר את זה מול אחר. אני לא רוצה לומר את זה מול אחרים, אבל פשוט עד מעצבן. בואי ב-25 נסיים את הסרטון. מה, זה דפוק? זה מלא. למה רע? ב-22. אז ב-22 דקות של הסרטון, אנחנו... ב-23. 20 ו-55. שנייה. זה במילא עוד איזה 3 דקות, לא? אותך. לא, 22. מה? אתה רציני? כן. עמית, לא, אנחנו לא עושים סרטון כזה ארוך. לא כמו פעם, שעשיתי כמעט שעה סרטון. למה לא? אולי סרט של פורטנייט עשיתי. סרט של פורטנייט, מה זה? סרט של 58 דקות של פורטנייט, מה זה? די לדבר עם אפשר יותר לשחק. עשיתי הנקודה בכלל לא חבל. אנחנו נאלץ לסיים את הסרטון עוד ממש קצת. זה רק בגשות. אני רק רוצה להזכיר לכם שיש לי מטרה. אני מתחרה עם חבר שלי אלון להצליח אותו בתחרות, ואם אני מנצח אותו אז הוא חייב לי 1,000 שקל. אנחנו עושים תחרות מי שנגן ל100,000 רשומים יותר מהר, אז מקבל 1,000 שקל. כל הפליי בטן. אתם מכירים את הטרנד הזה? סיינו את הפליי בטן של הווידאו סאבים שאתם מקבלים אותו, אז של 10 מיליון סאבים, אז יש שם את היהלום הזה. לא נראה לי שזה אמיתי. נכון עמי? נכון. לא נראה לי שזה אמיתי. טוב, תמשיך. לא
נראה לי שבאמת בפליי בטן של המיליון יש יהלום. נראה לי שזה סתם משהו. נראה לי שהם סתם קנו יהלום באיזה דולר, ואז שמו אותו בתוך הזה של הפליי בטן, ואז ככה. הנה, לא. אני מבקשת להיות בסרטון. ואנחנו נסיים את הסרטון עוד מעט. נשאר עוד 20 שניות. חייבים לשים לזה, זה בול ב-21 אחות. לא, ב-22 אמרנו. לא, מה אתה משוגע? לא, לא. אנחנו מתכוונים לעצור עכשיו, אז רק נדבר מילים אחרונות. ביי ותירשמו לערוץ.